אוקיי, פרק שלישי בסדרה מי בנה את בית המקדש. קודם כל, מי שלא ראה פרק ראשון ושני, אז אני ממליץ לו, אני אשים לכם פה קישור לפרק ראשון ושני. תודה ליוטיוב על החודש חינם, אני מקווה שאני אשתמש בו בחוכמה. מי שלא שותף בדיונים, את הדיונים אני עושה בפק"ל היפנית ולא ביוטיוב. בפרק הראשון, אני דיברתי על המבנה הגדול בבעלבק, ושככל הנראה דומה למבנה הגדול שעמד בירושלים, ועל המבנה הגדול ביוון, ובפרק השני דיברתי על התיאטראות שסביב אגן הים התיכון, והסברתי בתיאוריה הזאת שבעצם הייתה ממלכה קדומה, ואני חייב לתקן משהו, אני דיברתי על הקריסה של בין תקופת הברזל לתקופת הברונזה, ותיארחתי אותה בין המאה ה-20 לפני הספירה למאה ה-15 לפני הספירה, אבל רוב הארכיאולוגים מתייחסים למאה ה-14, 13 ו-12 לפני הספירה, ואני גם כן קרוב לתיאוריה הזאת. אז דיברתי על זה שכל אגן הים התיכון היה שייך, על פי התיאוריה הזאת, לאימפריה אחת, קדומה, שקדמה לתקופה הישראלית, לתקופת הכיבוש הישראלית, וכדי להמשיך ולפענח את הרעיון הזה, אז במרכז החידה יושבת לנו פלמירה שבמדבר. עכשיו, למה אני חוזר ואומר פלמירה שבמדבר? כי גם בספר התנ"ך, שאומרים ששלמה בנה את המבנים האלה, אז הוא אומר שתדמור נמצאת במדבר. זאת אומרת, גם היום אנחנו רואים שהיא במדבר, וגם אז היא הייתה במדבר. אז השאלה המרכזית, למה עיר כל כך מפוארת ובנויה? כדי שתבינו על איזה סדרי גודל אנחנו מדברים. הנה תמונות של העיר הזאת. ויכול להיות העובדה שהיא במדבר, היא זאת שחושפת בפנינו את כל הפאר שלה, כי לא נבנה עליה כלום. אבל בכל זאת השאלה היא, למה עיר כל כך מפוארת נמצאת במדבר? ואחת ההשערות שלי לגבי אותה קריסה של המדוברת בעת העתיקה, היא שייתכן שהיה שינוי אקלימי חריג, שגרם לעיר הזאת, שיכול להיות שהייתה מרכזית, או לשאר הערים, לאיזושהי בצורת קשה, או משהו כזה, ובעצם העיר הזאת כשנבנתה, לא נבנתה באזור מדברי, אלא נבנתה באזור פורה מאוד. ומי שיסתכל בתמונות בגוגל, ואין לי הזדמנות להיות במקום הזה בשטח, הלוואי ויהיה לי בעתיד, יראה שיש שאריות של שטחים חקלאיים ענקיים סביב פלמירה. אני אתן לכם דוגמה אחת, כן? קודם כל שתבינו, זו פלמירה. האזור הזה שאני מצביע עליו עכשיו, זה האזור, סליחה, של העיר העתיקה. כל מה שאתם רואים פה מסביב, זה אזורים חקלאיים של אותם אנשים שגרים מסביב לעיר הזאת היום. ופה, ממזרח לעיר הזאת, יש לנו שטח עצום שתחום באיזושהי חומה מוזרה. שימו לב לחומות המוזרות האלה, שתוחמים שטח ענק. ואם תרדו ברזולוציה, תראו שיש שם שאריות של שטחים חקלאיים עתיקים. אני לא אכנס כרגע לממצא הזה, אבל אני אוסיף לכם למחשבות האלה את האימפריות האחרות שנמצאות באותה תקופה. בעצם אנחנו הולכים לאלף הרביעי לפני הספירה. אלף הרביעי והשלישי לפני הספירה. אז כאן, באזור המפרץ הפרסי, בעצם דרום עיראק, או דרום הגבול בין עיראק לאיראן, יש לנו ממלכה גדולה שנקראת שומר. והממלכה הזאת, שומר, היא אחת מהחידות הארכיאולוגיות, כי אנחנו לא יודעים מי האנשים האלה, אנחנו לא יודעים מאיפה הם הגיעו, אנחנו לא יודעים מה המקור של השפה שלהם. מי שירש אותם, האקדים, השתמשו בשפה אחרת, אבל השתמשו בשיטת הכתיבה של אותם שומרים. ועוד דבר אני רוצה לתת לכם לגבי רמזים, שתחשבו בעצמכם ותוסיפו שם בדיון, זה שמבחינת ציוויליזציות עתיקות,
אז שומר העתיקה, כן? המאה הרביעית לפני הספירה. מצרים העתיקה, גם כן, קיימת כבר במאה הרביעית, האלף הרביעי לפני הספירה, לפני 6,000 שנה. ועמק האינדוס, שנמצא בפקיסטן, גם הוא נמצא, מתקיים באלף הרביעי לפני הספירה. שוב, יכול להיות שיהיו ארכיאולוגים שלא מסכימים איתי לגבי התיארוך, ויש לנו בעיות של תיארוך לא פשוטות, אבל האזור הזה, מבחינת הרוחב של כדור הארץ כרגע לא עומד ישר אצלי, בואו ניישר אותו, אז שמה קורית ההתפתחות הגדולה ביותר באלף הרביעי לפני הספירה. אחרי זה ים תיכון ככל הנראה הופך להיות פופולרי יותר, ואם נתקדם עוד יותר קדימה, אז הרי שאנחנו מכירים לפי ספר התנ"ך שלנו את מצרים העתיקה כאזור ממלכתי, ואנחנו גם מכירים לפי הכתבים הארכיאולוגיים שנמצאים את אכד כאזור פורה, ואחר כך השלטון מתחיל להיות באזור של יוון ורומא, במאה העשירית לספירה, 1000 לספירה. אנחנו יודעים שצרפת, שרלמן, החבר'ה האלה מתחילים להיות פופולריים, או אימפריות, או איך שתקראו לזה, והיום העולם מתנהל באזור העוד יותר צפוני, הקו שחוצה את מוסקבה, אנגליה וניו יורק. אז לפי התיאוריה הזאת, אנחנו יכול להיות השערה אחת, שכל האזור הזה, היבשתי הצפוני, היה מושלג, היה קרח, וההפשרה של כדור הארץ החלה באזור הדרומי, ואז האזור הזה גם אפשר סחר בעזרת אוניות, וקשר בין האימפריות וקיום בכלל, ועם הפשרת כדור הארץ, תהליך ההפשרה מעידן קרח, הרי שקצה ההפשרה, האזור הזה, הופך להיות אזור פורה. בעצם, לצורך הדמיון, האזור הזה היה נראה כמו קנדה של היום. על גבול האזורים הקפואים יש אזור פורה. ואז זה הגיוני שפלמירה שבמדבר לא הייתה במדבר בכלל, אלא הייתה בשיא עמק פורה. ואז הגיוני ששינויי האקלים הביאו לקריסה של אימפריה, כי אזור שלם שהיה פורה הפסיק להיות פורה במהלך השנים, והאנשים הלכו לאזורים יותר פוריים. אז אני מקווה שזה בפרק השלישי הזה, נתתי לכם מספיק חומר למחשבה, וניפגש איתכם בדיונים בפרקל.